באנו אליהם לפני מספר חודשים ואמרנו להם, בוא נתקן עוולה. שתבין את הראש, יש קצבת שארים. גברים לא מקבלים אם הנשים שלהם, לא עלינו, נפטרות. אבל נשים מקבלות, כי כאילו חוק הביטוח לאומי הוא אנכרוניסטי, הגבר הוא המפרנס, אז אם הגבר הולך לעולמו, האישה מקבלת קצבת שארים. אם האישה הולכת לעולמה, הגבר לא מקבל, רצינו להשוות, באנו אליהם. אתה יודע מה הייתה התשובה? בוא לא ניתן לאנשים. ואני אחראי על מה שאני אומר לך, אחראי. זו הדינמיקה, שמה יקרה. היות והם רוצים לקבל כמה שיותר כסף, זו עובדה. והביטוח לאומי, על פי החוק, צריך לדאוג לתת את כל מה שמגיע לציבור. על פי החוק, יש ניגוד עניינים מובהק, מובנה, בינינו לבינם. ואם הם ישלטו על ההחלטות של הביטוח הלאומי, אין ספק שליבת הביטחון הסוציאלי של תושבי מדינת ישראל, מבחינת הבסיס שלה, תתרסק. הנה אני אומר את זה בכל רם, תתרסק. הלאה. אגב, גם החוק הזה, מתי הם הביאו אותו לאוויר העולם? הרי הם גם צריכים לדאוג למובטלים במדינת ישראל. אנחנו עובדים מסביב לשעון, כמעט בלי, לא כמעט בלי, בלי תוספת כוח אדם, כדי לתת לכל הציבור את מה שמגיע לו. עכשיו, כלום לא נגד, עומד לנגד עיניהם, היום, עכשיו, הם באו עם הצעת מחליטים, לא ראינו אותה, רק לאחר מעשה, וגם בדרך לא דרך, כמו לכאורה גנבים בלילה, פתאום מנסים לך ולהעביר את הצעת החוק. אגב, התיקון שהוא נובע מזה שהיועץ המשפטי לממשלה דחה אותה, כי אמר שהדבר הזה לא מתאים לחוק ההסדרים כפי שהם הביאו לו, אז יש איזה תיקון, אנחנו עד היום לא ראינו אותו. נוגע לביטוח לאומי, נוגע לציבור מדינת ישראל, אנחנו לא ראינו. כי בוודאי, זו דרך העבודה שלהם. לצערי הרב. אגב, אני בשירות המדינה משנת 2000. אני עובד איתם, זה לא איזה משהו שקרם עור וגידים היום. אני גם ב-62, לא כל העתיד לפניי, אני אומר את הדברים, הם לא רגילים לשמוע את הדברים האלה, ודאי ודאי לא מנושא משרה בשירות הציבורי, אני כבר ב-62, לא ב-22. וזה כואב לי, כי הם עושים את זה ככה דרך קבע אצל כולם, וכולם מפחדים לדבר.